שלום לכולם. באמת מרגש לעמוד פה וקשה למצוא איזושהי נקודה ספציפית לדבר על על הרב, רק להתבונן בתלמידים. בתלמידים המובהקים של הרב, הרב הנזיר, הרב חלאפ, הרב ציודה, כל אחד עם הסגנון המיוחד שלו. וכל אחד וכולם, רבם הוא מובהק, אפילו חלקם תמיד חבר של הרב, וכל אחד עם הסגנון המיוחד מאוד מאוד שלו. איך הרב כלל את כולם? הספרים של הרב, למי שיצא, למי שעוד יצא, כל ספר, סגנון מיוחד שכל אחד מתחבר ומוצא את המקום שלו. הדרשות במדבר שור, פסקאות בעיניה, אורות הקודש עם השלהבת הרוחנית, עולת ראיה עם השלווה, מוסר אביך, עומק של התבוננות במידות, הספרים ההלכתיים של הרב, אורות, איך שהרב הוריד את הכל, לראות את, איך המהלכים הלוקים בעולם, כל ספר עם הסגנון המיוחד שלו, והיופי המיוחד שלו, ואיך הרב מדהים, אישיות אחת שכוללת את כל הסגנונות האלה. אבל נקודה אחת אולי ש... באמת נקודה קטנה, אבל נקודה שאולי טיפה נעמיק בה, יש איגרת שכתב הסבא מסלובודקה לרב. הרבה איגרות כתבו חכמי ישראל לרב, וכולם כינו אותו הגאון הגדול, החכם, ככה גם הסבא מסלובודקה כותב לו, אבל יש איזה ביטוי שתפס אותי. הסבא מסלובודקה כותב, הגאון הגדול, בתורה, בצדקות, אוהב ישראל במסירות נפש. הרב מסר את נפשו על אהבת ישראל. יש סיפור של חסיד אחד שהגיע לאדמור מאפטה. והוא אמר לו, הרבי, תביא לי איזשהו, אני רוצה, שמעתי שאתה מחלק סגולות, תביא לי איזו סגולה ליראת שמיים. אז אמר לו, הרבי, אין לי סגולה של יראת שמיים. אבל יש לי סגולה של אהבת שמיים. אז אותו חסיד מאוד שמח, אהבת שמיים עוד יותר, מדרגה עוד יותר גדולה. אז אמר לו הרבי מאפטה, הוא נקרא אוהב ישראל, אמר לו, סגולה לאהבת שמיים זה אהבת ישראל. המהר"ל גם כותב, כל מי שיש בו אהבת השם יתברך בליבו, אוהב את כל הבריות, שהבריות הן ברואיו של השם יתברך. וככה הרב כותב באורות ישראל, אהבת ישראל היא תולדה מהאמונה באורה האלוהי של כנסת ישראל. הרב ראה את האורה האלוהי של כנסת ישראל וממנה נובעת אהבת ישראל. אהבה לא אהבה רק שטחית, לא רק אהבה של לימוד זכות, פשוטה, שטוב הוא יתכוון לטובה. אהבה עמוקה, הרב כותב באורות ישראל, אהבת ישראל והעבודה של הסנגוריה על הכלל ועל הפרטים איננה רק עבודה רגשית. כי היא מקצוע גדול בתורה. יש בזה מקצוע. לראות, וזה מה שהרב עשה. ראה את האור האלוהי, איך האור האלוהי נמצא בכל אחד, איך השאיפות של כל אדם בסופו של דבר, בעומק הן מרוצות את קרבת השם. הנשמה של כל יהודי בפרט ושל כל תנועה בכלל. וככה הרב הסתכל על כולם. אהבת ישראל שהובילה את הרב שהוא שמע על פרעות תרפ"ט להתעלף במקום. אבל זאת לא הייתה אהבת ישראל של טשטוש, של אדישות. פה במקום, הרב זוסמן, ראש הישיבה, הזכיר מקודם, התלמיד המובהק של הרב חלאפ, היה ילד, סיפר את זה שהוא היה פה ילד, והוא בא בתור ילד ללמוד פה במקום הקדוש הזה, עם עוד חבר, ובדיוק הרב עבר פה, והוא למד במציאה, והיה לו שאלה, והוא ניגש לרב. והרב יצא אמר לו, אני מצטער, אני ממש ממהר, הוא בדיוק היה צריך ללכת. ואז הוא יצא, הוא היה צריך איזה מפגש, עוד רגע נספר על מה היה לו באותו יום. אבל הוא חזר, לבש את כל הלבוש, והוא היה צריך לנסוע. אמר לו, בינתיים רגע, עד שתבוא מונית, אולי בוא נלמד. והם התחילו ללמוד, הרב הסביר לו את הסוגיה שם במציע. ואחרי זה הרב חזר. הלך לפגישה, אותו הרב זוסמן חיכה לו, כשהרב חזר, אז הוא מיד מה שהוא עשה, זה בא לאותו ילד, הרב זוסמן,
המשיך ולימד אותו את כל הסוגיה. הרב זוסמן מתאר איך הוא בעל פה ידע את כל את הגאונות של הרב בתורה, איך הוא בעל פה ידע לו מיד את כל להרצות לו ולהסביר לו ובנחת. אבל הגדולה של הסיפור הזה זה מה שהרב צבי יהודה הוסיף, שהרב לא סתם יער באותו יום. לרב באותו יום היה, אולי לפני כן, היה עלילה שהבריטים אמרו על אותו, על אחד מהיהודים, שהוא רצח. שיקרו, ישימו אותו, והרב התגלה לו שאותו יהודי היה חף מפשע. סטבסקי, קראו לו. והרב יצא אחרי שהוא שמע שאותו יהודי חף מפשע על הרצח, והבריטים רצו להרוג אותו על זה, על הרצח שהוא ישימו אותו. אז הרב הוציא כרזות על זה שזה משפט שקר. והבריטים כמובן מאוד זיעזע אותם. כעסו עליך, איך טוענים על השופטים שלהם ששופטים שקר. ובאותו יום היה לרב פגישה עם אותו נציב בריטי, והרב הלך לשם עם הרב הראשי הספרדי, וביחד, והיה להם פגישה שם, והרב, זה היה בצורה ברמה כזאת, שהרב לקח איתו, אמר שיביאו לו ש"ס ורמב"ם. כי הרב חשב באותו רגע, וככה כל הסובבים, שהוא הולך לכלא. הבריטים אמרו, הולכים לקלוע את הרב. עד כשהוא דאג, הוא אמר, אני מוכן ללכת לכלא בשביל להציל יהודי, ואני אקח איתי ש"ס לכלא. והרב צבי יהודה מתאר, כולם היו סביב הרב, מאוד דרוכים, מאוד לחוצים. מה זה, פגישה עם הנציב הבריטי ורוצים לקחת את הרב לכלא. ועם כל זה הרב, בנחת ובשלווה ובגבורה, וידע להוכיח שצריך, עונה לילד קטן. והדבר שיש לו עד שתבוא מונית, רגע, אולי יש לי עוד זמן קצת לילד הקטן להסביר לו עוד סוגיה. והוא חוזר, וכל העיתונים מדברים על הפגישה של הרב עם הנציב הבריטי, וכל העיתונים מדברים על זה, וכולם אולי חושבים שהרב בא ועושה איזה פגישת עיתונים, לא יודע, משהו, נפגש עם הידידים, ומה שיש לרב לעשות שהוא חוזר, זה לחזור ללימוד. וללמד איזה לשבת וללמד איזה ילד, שהוא הרב זוסמן, ללמד אותו את הסוגיה. גבורה של הרב. ואהבה שהרב כותב גם באורות ישראל, שהאהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את האומה לא תסמא את עינינו לבקר. אדרבה, זה לא אהבה של חולשה. זה אהבה שלא תסמא אותנו מלבקר. הרב כותב במאמרי הראייה, אני אקריא משפט, כתב טעות מוחלטת ביד האומרים שצריך להניח את היד מההשוואה של דעות. להניח אותם ביד הסבלנות. אומרת, יש כאלה שאומרים סבלנות, אדישות כזאת. הוא אומר ככה, אני אומר ככה, בוא נניח לזה, נהיה סבלנים אחד לשני. אומר הרב, זה טעות מוחלטת. הסבלנות תוכל לכל היותר להשקיט מעט מריבה מעשית ורותחת. קצת זה ישקיט, ישתיק. אבל לא תוכל לקשר את הלבבות ולהגד את החיים. מה שהרב חיפש באהבת ישראל שלו, בלראות את האורה הכללי של כל מה שקורה, את האור בעם ישראל, בפרט ובכלל, זה לא רק סבלנות, אדישות, לראות שכולם יסתדרו. זה לראות איך הכל משלים. איך הכל נובע ממהלך אלוקי וכולם מתאחדים, להתרומם. לראות איך כל יהודי בכל השאיפות שלו יש באור אלוקי. כל מה שהוא עובר וכל מה שהיה, זה הכל בסופו של דבר רצון לקרבת השם. ומזה נובעת האהבה הגדולה. אהבה לעם ישראל ואהבה להשם יתברך. וזכינו ברוך השם לראות את הבית מדרש הזה, את הרוח של הרב פה במקום, שזאת הייתה כל הישיבה ועכשיו העולם מלא רק משיעור א'. איך הרוח הזאת ממשיכה ופועמת, ממשיכה, ואיפה שהיא ממשיכה זה בישיבה. בישיבה ובשיעורי אמונה בישיבה בפרט, שדרכם מקבלים את אותו רוח שמתחילה פה וממשיכה אלינו. אז שנזכה בעזרת השם להמשיך כולנו, בזכות הרב תעמוד לנו ולכל עם ישראל.